יותר קשה למצוא ניקוד. הייתי יותר ישנון בעצם. תעמוד. אתה עוד לא רגיל לזה? תעמוד, כי כשאתה עומד, גם אם אתה מאוד עייף, או שתהיה תגובתיות, או שתנוח לתוך התחושה של העמידה. העמידה מקרקעת אותך. זה כמו, אתם, אני חש את עצמי עכשיו, וכשישבנו, ישבתי ככה. נכון? אתם חושבים שזה משנה באמת לחוויה של עצמי? לא. מה שזה עושה לגוף הפיזי, זה עושה לו centering, ממרכז אותו. ומכיוון שהגוף הפיזי נמצא, כן? למרות שהחוויה זה אני לא גוף פיזי, אני בלי שם וצורה, רק זה חדור בתוך הגוף פיזי, אז הגוף פיזי הוא כלי, הוא אוטו, אני לא מבטל אותו. ואני מכיר שלאוטו יש כל מיני, אפשר לשים אותו בכל מיני פוזיציות שישפר את הביצועים שלו, יאפשר לו לנסוע יותר חלק, אז אני נותן לגוף לשבת בצורה שהיא גראונד, שהיא סנטרינג, בכלל לא גראונד. מה זה אומר? לא נשען. אני על הקצה לא נשען. ואם הגוף עייף, כי הטבע של הגוף הוא להיות בתנועה ולהיות במנוחה, נכון? לפעמים יש יותר אנרגיה, לפעמים יש פחות אנרגיה. אנחנו לא, אף, גם אדם משוחרר הוא לא סופרמן. לא, לא, זה לא. הגוף עובר מה שהוא עובר. אז כשעומדים, אי אפשר להירדם. לא נרדמתי, אבל אם הייתי עומד זה היה עוזר לי להתעורר. להיות יותר ערני, בטח. כן? אז עוד פעם, אנחנו עובדים עם מה שיש, עם ההבנה של הטבע של הדבר. זאת אומרת, כשעובדים עם הגוף, אנחנו מכירים את הטבע של הגוף ואיך הוא פועל, כמיטב יכולתנו. כשעובדים עם התודעה, מודעים איך התודעה פועלת, ועובדים איתה כמיטב יכולתנו. וכשאנחנו חווים את עצמנו, להישאר מעוגנים ככל שאפשר בעצמנו, כעצמנו. ואז בעצם העבודה היא, בכל מקום יש לך אפשרות לעבוד, וזה לא נהיה איזה ארטילאי וסתם מלל ורוחני. תכלס. בחיים, במצבים הכי שלא אוהבים וקשים ומאתגרים וזה, זה שם העבודה. ועוד שאלה לגבי תגובתיות. אני, כשהיא עולה, אני משתדל באמת למצוא את הסטילנס, להיות שם ולהרגיש את זה יותר כמו איזה גל שעולה, שברגע שאני... זו טעות. בתגובתיות, אני מחפש את הסטילנס, אז אני בא ואני מזכיר לך, אתה כבר הסטילנס, אל תחפש כן, אותו. כן, לא, אז אני עוצר מהבחינה הפנימית. איך אתה עוצר? תגובתיות היא פנימית. איך אתה לא עוצר? לא יודע, תסביר את זה, אני לא זז מהבחינה הפנימית. לא, אתה לא זז פיזית, זה הראשון. כן, כן. תראה, יש תגובתיות מנטלית, מילולית ופיזית, נכון? ברגע שעצרת פיזית, עכשיו מי שאתה לא זז, מה שישאר זה מנטלי. זה כבר גל שעלה, אתה לא יכול לעצור אותו, רבותיי. כשהגל עולה, נסה לעצור גל שהוא לא, עוצר. אני לא מנסה לעצור אותו. אוקיי. אני מנסה לא לזוז. איך? פיזי. עכשיו שאתה אומר, אז זה באמת בעיקר פיזי. פיזי, כי התנועה כבר קורית בתוכו. גם אני אשתף אתכם משהו, בגלל שמי שאתם לא זז, רק אחרי שהתגובתיות עולה היא נראית. זה אומר, אחרי התגובתיות, נכון. אז אם היא עולה, היא עולה כגל, היא תתמוסס. כמה זמן אני לא יודע. עד היום הייתי, שהייתה לי פחות מודעות או נכונות או הבנה איך לעבוד עם זה, אז הייתי מזין אותה איך? עוד ועוד ועוד ועוד. איך? במחשבות? כן. או בדיבור? או בפעולה? הייתי... כאילו, מה, אולי עכשיו מה שאני עושה פחות, זה פחות להזדהות עם המחשבות ש... okay, שמזינות את ה... כי יש למשל בכעס, יש איזושהי תחושה שכאילו באותו רגע שיש כעס, אני לא באמת רוצה להשתחרר מזה.
אני רוצה את להמשיך לכעוס. אז אתה מזין את זה, אם אתה רוצה. נכון. והדרך להזין את זה, זה עוד מחשבות שליליות. נכון. או אתה מתחיל לדבר עם הכעס ולהצדיק למה אתה כועס. הכל מנטלי במחשבה בתוך. כן. ברגע שאתה לא אפילו מתעניין מה הסיבה, אתה רק רוצה לראות אם בכלל אתה, אם זה הרעיון שגרם לך לכעס או אמיתי. אני הרבה פעמים מאמין, ש... מאמין שהוא אמיתי. כן, אז אתה, כל מה שיש לך לעשות זה להיות עם התחושה, לא לזוז פיזית, לא להזין שום דבר. אז ברגע שאתה לא זז, אין פעולה פיזית, נכון? אין יציאה. כן. אז זה אומר, אתה כועס, אתה רק פוגש עכשיו את התגובתיות המנטלית. כן, זה מה שאני עושה. ואז, זה לא מספיק. זה התחלה מעולה. כי זה, נקרא לזה, איפוק. כן. כן? לא הוצאת את זה. הוצאת את זה. זה חולשה מאוד של התודעה. כן. אם זה קרה, טוב. אולי בפעם הבאה יהיה לך עוד הזדמנות. כי אין עוד הזדמנות. תדעו לכם שבאותו רגע שעולה, זו ההזדמנות היחידה שיש לכם. אין לכם הזדמנות בעתיד. כי אין עוד חיים בעתיד. אתם רק מדמיינים שיש עתיד. זה אומר, זה אחד או אפס באותו רגע. כמה חזק. מי בעצם ינצח? זה אומר, מי ייקח את המושכות ויהיה לו שליטה כן. עצמית. הכעס, הוא לקח את המושכות, עכשיו זהו. הוא מביע את עצמו... התודעה מדברת בשמו, או משהו יותר גבוה, יותר אינטליגנטי, עם בינה, שהוא בעצם לא עוצר את התגובה, הוא לא יכול. הוא דבר ראשון, מתבונן עליה, בתצפית ישירה, בלי להתעסק איתה. הכעס הוא כאילו, בסופו של הגל הזה, אני מרגיש שדווקא הכעס שימש איזשהו כלי כן להתעוררות. כן, זה כאילו איזושהי אנרגיה שכן עברה לי... פשוט יותר להתעורר, להיות נוכח. בסדר. בסדר. אם זה מותמר, הנוכחות נשארת כעצמך. כן. זה לא שבעצם הכעס הזה, כי זה אשליה. רק כל עוד כעס עולה, והוא נמצא, והוא מותמר, מה שנשאר זה אתה. רק לא נדרש כעס בשביל לחוות את עצמך. כי זה יכול להיות, אז אפשר, התודעה יכולה להגיד, הכעס זה טוב, אני צריך את הכעס בשביל לחוות את עצמי. רק שלא יתגנב משם, זה הכל. אבל, עוד פעם, לא אבל, התגובתיות הכעס קוראים יותר במצב של כמה שאני מרגיש יותר ער, נוכח, ככה גם הכעס והתגובתיות פחות קורים. ואז כאילו ש... זה לא מדויק. לא מדויק. אני אסביר למה לא מדויק. כל עוד יש כעס בתוכי, כשאני אהיה יותר נוכח, הוא פשוט יצוף יותר מהר בשביל להזדכך ולהתנקות. למה? כי אין מכסה, אין התנגדות. אז זה תהליך של זיכוך. רק מה, אם תרגיש את הנוכחות והגל הזה יעלה, לא תהיה שם כל כך הזדהות, אז זה מתנקה. אם נוצר כעס כתגובתיות, זה עדיין יש שם הזדהות. הכעס הוא הכי... הוא מאוד אקטיבי, הוא הראשון שאיתו עובדים ופוגשים, והראשון... כי הוא כמעט, הוא הכי חיצוני. שזה בעצם, אם אנחנו נלך, זה אלימות. אלימות זה כעס, זה תסכול, ויכוח עם המציאות, זה להזדהות עם איזה דמיון שזה אמור להיות אחרת, אמונה, ואז לחזור לאני, שיש לו את האמונה, ולבחון אם האני הזה בכלל זה אני, ועצמך. אז זה הכי... זה עם... בעדווה זה הכי רחוק מהפלינק המרכז. אז לא לזוז,
אז יהיה שבתוכך תהיה בהירות שתזהה זה פיזית. ברגע שלא זזת פיזית, הגל כבר המנטלי, הוא כבר נמצא, אז אתה יכול לתצפת עליו. ואם אתה בוחן אותו, שואל שאלות סביבו, אתה כבר קוטע אותו. רק לא תמיד אפשר. לפעמים אני מזוהה איתו מדי, אז... אז אתה בודק מה התחושה. כי כשבדקת מה התחושה, וזה לא התחושה של עצמך, זה בעצם רגש, אתה שם לב לרגש, ובאותו רגע אתה מפסיק להזין אותו לרגע. וברגע שאולי הפסקת להזין אותו לרגע, אתה חוזר לבחון אותו. רק שאלה שיכולה לעזור במצב כזה, מה אני באמת רוצה? אם אתה רוצה לדעת האמת, אתה לא תשקיע יותר בכעס. אם אתה לא רוצה לדעת האמת, ודאית אתה תשקיע, כולנו נשקיע בכעס. כי זה האמת בשבילי. הכעס הוא רגש, היא תחושה פיזית של רגש כתוצאה מזדהות עם מחשבה שנראתה לי האמת עצמה. כן. זה הבלבול שממנו אני, זה הנקודת פתיחה. אז שואלים, רגע, מה אני באמת רוצה? אני רוצה לדעת האמת, או אני רוצה להיות צודק? צודק זה אומר אני רוצה להמשיך לכעוס. ישר, זה עושה סדר בהבדלה. מה הסדר עדיפויות? מה באמת הכי חשוב פה? ואם זה היה 5 דקות האחרונות בחיי, איזה משמעות הייתי נותן למה שקרה או למה שאני חושב? איזה משמעות? לא. אז הייתי יכול לכעוס? כל הזה, אם אני מבין את זה ורואה מבפנים, כל ה... זה כמו בלון שאין לו כלום. יש לו רק אוויר של החלל. שהוא באמת רק ניזון על איזושהי אמונה ברעיון מסוים, שדברים צריכים להיות בצורה מסוימת. מי אתה? אני לא יודע אם זה הוקלט, הישיבה היום. תקשיבו לה, תחזרו אחורה, תשבו איתה על ההצבעות שזה מצביע. זה יאפשר לכם בתוכו את ההבדלה. כזה עוד אני הייתי שמח לשמוע מה ראיתם.